את המחשבות. איך? התנגדויות ושליליות ו... או מחשבות על מה? עבר עתיק? כן. זה ללמוד גם להיות עם זה. כן. זה להיות עם זה. כי זה... ממש, הייתי עכשיו בעתיד. בעולם הדמיון. כן. יופי. גם זה חשוב. אין לזה חוקים, כן? כשאתם חושבים מה צריך להיות ואיך זה צריך להיות, המחשבות והמציאות תראה לכם מה באמת צריך להיות. לא מה שאתם רוצים וחושבים שאמור להיות.